אני אגדי. כן, רגע, תעשי, תעני לו כזה. בסדר, חד גדיה, חד גדיה. גדי אחד, גדי אחד. שקנה אבא בשני זוזים. הנה הוא קנה. אחד לשנה הבאה. אחד לשנה הבאה. אתה שלי. הוא קנה אותך מסבתאי. אחר כך אני אתן לך. יופי. יש לי גדי. יש לי גדי. שלום. ובא החתול. גדי קטן, חתול אכל את הגדי. איך החתול אוכל את הגדי? תאכלי אותו. איפה השיניים של החתול? תאכלי את הגדי. אז היא סתם בצחוק, לא באמת. לא באמת, לא באמת. נו תעשי לו ועכשיו, לא לדבר, ועכשיו בא הכלב ונשך את החתול. תסתובבו לשם. ועכשיו בא המקל. איפה מקל? שם. לכי קחי את המקל. המקל והיכה בכלב. בום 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 בום. מקל של מטאטא. ועתה באה אש ושרפה את המקל. זה דורש מיומנויות. אוי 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 אוי. יש! ועכשיו באו המים. וכיבוי אש! זה לא יפה. וכיבוי אש. ועכשיו בא השור ושתה מהמים. הנה שור שתה, הנה שור הגיע. וואו! ועכשיו בא השוחט ושחט את השור. אוי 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 אוי. ועכשיו בא מלאך המוות והרג את השוחט.